ננסה לחבר את הזקנים למשפחה שלהם דרך הוואטסאפ. כלי התקשורת הכי שימושי ורלוונטי כיום. ללמד אדם מבוגר להשתמש בכלי חדש יכול להיות מאתגר ומתסכל. קצב הלמידה יכול להיות איטי. מבוגרים לא בהכרח מכירים את המשמעות של האייקונים, הציורים הקטנים. לחלקם בכלל קשה לראות אותם. יש כאלה שחושבים שהם זקנים מדי ומוותרים מראש. יחד עם זה, עם הדרכה נכונה וקצת סבלנות, אנחנו יודעים שזקנים מסוגלים ללמוד ולרכוש מיומנות חדשה. שאלי אם הוא מעוניין להכיר כלי חדש בטלפון שלו לקשר עם המשפחה והחברים. אם כן, בקשי את אישורו להוריד את האפליקציה לטלפון הנייד. חשוב להזכיר שהכלי חינמי. לאחר שהורדת את האפליקציה, החזירי את המכשיר לידיו, עודדי אותו לתרגל, זה מסייע לתחושת העצמאות. הראי לזקן כיצד נראה האייקון של הוואטסאפ, והסבירי שלפעמים המיקום משתנה וצריך לחפש אותו בין המסכים. חשוב לזכור שמדובר בשפה חדשה שצריך להנגיש. מה המשמעות של הסמלים השונים כמו זכוכית מגדלת? והסבירי שצ'אט זו שיחה. עזרי לו לשלוח הודעה לאחד מאנשי הקשר, בת, נכד או חבר. שלחו להם טקסט קצר ונחמד, הוסיפו סמיילי או פרח. תני לו להתנסות גם בשיחת טלפון או בשיחת וידאו. הקפידי לשאול הרבה שאלות, כמו מה אתה רואה עכשיו על המסך? למי אתה רוצה להתקשר? אלו אנשי קשר חשוב לך שיהיו בוואטסאפ. לאחר מספר תרגולים, כשאת לצידו, עברי לחדר אחר ובקשי שישלח לך הודעה בוואטסאפ. אחר כך הצי שיתקשר אלייך בשיחת וידאו דרך הוואטסאפ. עודדי אותו להתקשר אלייך שוב אחרי שתלכי והרגיעי אותו שאם לא יצליח, תתרגלו שוב בפעם הבאה כשתיפגשו. אפשר ללמוד להשתמש באמצעים דיגיטליים בכל גיל ולהישאר מחוברים למשפחה ולחברים. אם תצליחי, זאת תהיה המתנה הטובה ביותר שהזקן קיבל בתקופה האחרונה.